אז האינטרנט שלך לא זז, בויה. אצלי בבית יש קבל תת ימי. נפלת על חבר עם אינטרנט רגיל, מה לעשות? אתה יודע שאם מתעצבנים על המחשב, נכנס תוכי דרך הקיר ושם קבל תת ימי. וואלה? מה זה, לא זז, הלו? ככה עם האפה, נסתכל, הנה. אין אינטרנט! שמשון ויובב, קלטתם לי? האינטרנט נתקע. שים גם 1,000 מגה. קבל תת ימי יש לך? לא. לא? לא. מי אתם שתדרכו לתוכי על המשפט של הקבל? סלחתי, יאללה זוזו. פאוור אנג'ייר! טוב, מצינו? רגע, וואו, מה עם הקיר? שים גבש ותלחץ כל הלילה. בזק בינלאומי, חברת האינטרנט מספר אחת על פי תפיסת הגולשים, מאפשרת לכם גלישה בביצועים מהטובים ביותר במהירויות 10 מגה ומעלה ברשת הפאוור NGN. נמצא ללא התחייבות? חייגו עכשיו. בזק בינלאומי.